בפרק הבא של אטלנטיקה. עוזי, תסתום את הפה שלך או שאתה אף מכאן. פאקינג דיפ פרפל, ביום הולדת שלי על התאריך. סוף החודש אני טס. מה? טס לאן? עודו. אתה חייב לבטל את הטיסה שלך. אתה לא רוצה לטוס, אוקיי? אם אני מספר לך את זה. אטלנטיקה, חמישי, 10:15, בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.